אחרי 4 שעות של דיונים החליט קבינט הקורונה, המגבלות על הערים האדומות חוזרות. אנחנו החלטנו היום בקבינט הקורונה לעשות מאמץ בלימה מיידי נגד העלייה הזאת בתחלואה, וקיבלנו החלטה להפעיל סגרים על הערים האדומות. משם יוצאת הדבקה גם לתוך הערים עצמם וגם ליתר אוכלוסיית ישראל. בסוף הדיון החליטה הממשלה להפעיל בערים האדומות שבהן הנתונים הגרועים ביותר שורה של מגבלות, בהן מגבלת כניסה ויציאה מהערים, הגבלה קבועה ליציאה עד 500 מטר מהבית, סגירת מערכת החינוך למעט החינוך המיוחד וגני הילדים, סגירת העסקים והמסחר למעט עסקים חיוניים והגבלת תחבורה ציבורית. הצעדים הללו הם צעדים מאוד מאוד לא פשוטים לכל עיר, לכל תושב. הם מאוד לא פשוטים לי. הם מאוד לא פשוטים לקבינט הקורונה שדן בהם. ביתר הערים האדומות שבהם התחלואה נמוכה יותר, התקיימו ההגבלות הבאות. הגבלת יציאה מהבית במהלך הלילה, סגירת מערכת החינוך למעט החינוך המיוחד וגני הילדים, סגירת העסקים והמסחר למעט עסקים חיוניים. אני מאוד מבקש, אנחנו באמת באירוע של מלחמה. באירוע של מלחמה. אני מבקש מכולם להיות אחרי הממשלה, אחרי הקבינט, כגוף אחד. אחרי ההחלטות הקשות. כגוף אחד. השרים דרי וליצמן התנגדו להטלת מגבלות בערים האדומות. ליצמן אף האשים את גמזו בקבינט שהוא פועל נגד החרדים. אני לא מוכן שתעסוק באומן ודורשת להתנצל על המכתב ששלחת בחוסר סמכות לאוקראינה. השר יובל שטייניץ חזר על עמדתו כי חובה להטיל כבר עכשיו סגר מלא. אנחנו מדינה קיית מצורעת, הזהיר, אין מה לדבר על בלימה. האשליה מתנפצת על רקע העובדות. שר האוצר ישראל כץ ענה כי הוא מתנגד באופן נחרץ לסגר כללי, יש לדבוק במה שהוחלט, הנזק שיגרם למשק אמר, יהיה קשה במקרה של סגר, עכשיו ניכרת התאוששות. גם שר הכלכלה אמיר פרץ תמך בעמדה הזאת ואמר, באזורים הירוקים יש להשאיר את העסקים פתוחים בהתאם להנחיות, להגביל תנועה באזורים כתומים וצהובים, באדומים יש לסגור, אבל לפצות מראש. בכל הנוגע לחלוקה בין הערים האדומות, אמר שר המדע יזהר שי, כי אין היגיון להבדיל בין אדום לאדום מובהק. צריך להכיל על כל היישובים האדומים כללים זהים. פתאום אין מסיבות עיתונאים ב8 בלילה. הציבור קמע למנהיגות. הציבור מחפש מנהיגות. תפסיקו לברוח, תפסיקו לריב אחד עם השני. תפסיקו להלל את עצמכם כל היום ב-אני עשיתי. למרות ההגבלות שהוטלו לנוכח נתוני התחלואה, רוב הנוכחים בחדר העריכו שככל הנראה לא מדובר בהגבלות האחרונות.